יש ידע בעולם שלא נועד ללמד אותך מה לחשוב, ולא נועד להפוך אותך לתלמיד של שיטה מסוימת. זה ידע שנברא הרבה לפני שמילים כמו דת, פילוסופיה או רוחניות הופיעו בשפה האנושית. ידע שהיה קיים עוד לפני שהיו ספרים, לפני שהיו מורים, ולפני שהייתה הפרידה בין אדם לעולם שהוא חי בתוכו. הידע הזה נקרא הרמליון, הקיבליון. ספר קטן, כמעט צנוע, שאוסף 7 חוקים עתיקים שהיו פעם חלק מהבנה טבעית של המציאות. לא חוקים שצריך לציית להם. לא עקרונות שאמורים לשלוט בחיים, אלא התיאורים עדינים של איך התודעה פועלת, איך המציאות מגיבה, ואיך כל דבר נע לפי סדר פנימי שקדום יותר מהזמן. חשוב לי לומר משהו כבר עכשיו. אני לא מלמד, אני לא מדריך, ואני לא רב. אני רק משתף ידע שעבר מדור לדור. ידע שאנשים קיבלו ממנו בהירות. לא בגלל שהוא מבטיח תשובות, אלא בגלל שהוא מציע דרך להבין את החיים מבפנים. הקיבליון לא מנסה לשכנע אותך בכלום. הוא לא מנסה להגיד לך מה נכון ומה לא. הוא רק מציע עדשה, חלום קטן, שדרכו אפשר לראות את העולם אחרת. כמו מפתחות עתיקים שמיועדים לפתוח דלתות שלא תמיד ידענו שהן קיימות. יש משהו מרגיע בחוכמה עתיקה. היא לא מנסה לשנות אותך. היא לא מתווכחת. היא לא מבקשת שתאמין. היא רק מספרת לך מה היא ראתה לאורך אלפי שנים של תנועה אנושית. איך מחשבות יוצרות גלים. איך רגשות משנים את האוויר בינינו. איך מצבים חוזרים כי הם מראים לנו משהו שלא רצינו לראות. ואיך שקט פנימי יכול להפוך כוח גדול יותר מכל מאמץ. 7 החוקים של הרמליון אינם שיעור. הם 7 משקפים. 7 מצבים שבאמצעותם אפשר לראות דברים שאולי תמיד היו שם. אבל לא תמיד הייתה לנו השפה להבין אותם. אל תוך השקט הזה אנחנו נכנסים עכשיו. כמו לפתוח ספר ישן. לגעת בדפים שכבר ראו דורות של בני אדם. ולהרגיש את האוויר משתנה סביבנו כשהמילים מתחילות לנוע. בכל חוק נעמיק לאט. ניכנס לצל שלו, לאור שלו, ולמקום שבו הוא נוגע בחיים הפשוטים. יחסים, מחשבות, רצון, פחדים, בחירות. וכל המקומות שבהם אנחנו מרגישים תקועים או זזים. אתה לא צריך להאמין לשום דבר כאן. אין מה לקבל ואין מה לדחות. רק להיות לרגע עם המילים. ולתת להן להדהד במקום שבו רק אתה יודע מה אמיתי בשבילך. עכשיו, כשאנחנו נכנסים פנימה, נפתח את הדלת לחוק הראשון. החוק שמסביר למה המציאות שאנחנו חווים לא מתחילה בחוץ, אלא מבפנים. החוק הראשון של הרמליון אומר משפט שנשמע פשוט, אבל הוא משנה את כל מה שאנחנו חושבים על החיים. הכל מנטלי. לא רוב הדברים. לא מה שאתה מדמיין, אלא הכל. כשאומרים הכל מנטלי, לא מתכוונים שהעולם הוא אשליה. ולא שמספיק לחשוב מחשבה טובה כדי לשנות את המציאות כמו קסם. הכוונה עמוקה בהרבה. הדרך שבה אתה חווה את העולם תלויה בתודעה שאתה מביא לכל רגע. תודעה היא כמו עדשה. אם העדשה נקייה, המציאות נראית רחבה, פתוחה, בהירה. אם היא מכוסה אבק של פחדים, דאגות, כאב ישן,
העולם כולו מקבל גוון שלא באמת קיים בו. רוב בני האדם בטוחים שהם רואים את המציאות כמו שהיא. אבל אף אחד לא רואה את המציאות בלי תיווך. כולנו רואים אותה דרך הסיפור הפנימי שלנו. דרך הזיכרונות, דרך הציפיות. דרך המקומות שלא החלמנו שהם מנהלים אותנו. ההרמליון אומר שתודעה אינה רק דרך פירוש. היא גם כוח יצירתי. היא לא רק מגיבה לעולם. היא מזמינה אליו מצבים שמתאימים לתדר שלה. כשאדם חי עם מחשבה פנימית של אני לבד, העולם יראה לא שוב ושוב מצבים שמחזקים את התחושה הזו. לא כעונש, אלא כהשתקפות של התדר שבו הוא נמצא. וכשאדם חי מתוך אמונה עמוקה שהוא תמיד צריך להילחם, החיים באמת מרגישים כמו מאבק. גם כשאין סיבה ממשית. התודעה אינה יוצרת מציאות כמו שמדביקים לפעמים במשפטים יפים. התודעה יוצרת מסלול פנימי, שדרכו המציאות עוברת אליך. זה כמו הליכה ביער. יש שבילים פתוחים ויש שבילים מכוסים. ואתה רואה אותם לפי האור שאתה הולך איתו. וכאן מגיע העומק של החוק הראשון. אתה לא שולט בעולם. אתה לא אמור לשלוט בו. אבל אתה יכול להכיר את התודעה שלך, ולראות איך כל חוויה עוברת דרכה. ברגע שאתה מבין את זה, אתה מפסיק להילחם עם המציאות, ומתחיל להבין את הדיאלוג העדין בינך לבינה. אתה רואה איך מחשבה אינה רק רעיון, אלא השיער שדרכו נכנסים רגשות, תגובות, הזדמנויות, ולפעמים גם שיעורים שלא רצית לפגוש. החוק הראשון של ההרמליון מלמד אותנו דבר אחד חשוב. הדרך לשנות חוויה אינה מתחילה בלהחליף עבודה, או להחליף אנשים, או להחליף סביבה, אלא בלהחליף את האופן שבו התודעה שלך פוגשת את העולם. כי כשזה משתנה, פתאום הכל נראה אחרת, וגם הדברים שעמדו במקום שנים מתחילים לזוז. בחלק הבא ניכנס לחוק השני, חוק ההתאמה. החוק שמסביר למה מה שקורה למעלה קורה למטה, ואיך העולם החיצוני הוא תמיד מראה לעולם הפנימי. החוק השני של ההרמליון הוא אחד החוקים המסתוריים ביותר, ואולי גם אחד הפשוטים להבנה, אם מקשיבים אליו לא דרך הראש, אלא דרך החוויה. ההרמליון אומר, מה שלמעלה, כך למטה. מה שבפנים, כך בחוץ. הרבה אנשים מפרשים את זה כסוג של קסם. כאילו יש מציאות נעלמת שמכתיבה את כל מה שקורה כאן. אבל ההבנה האמיתית הרבה יותר עדינה, ויותר קרובה לחיים עצמם. כשמדברים על למעלה, לא מתכוונים לשמיים או לעולמות נסתרים. למעלה הוא מצב תודעתי. זה אותו מרחב שקט שנמצא לפני מילים, לפני מחשבות, לפני הפחדים שמגבילים אותנו. וכשמדברים על למטה, מדברים על החיים עצמם. המפגשים, הכסף, הזוגיות, הקשיים. כל הסיטואציות שמרגישות לפעמים מקריות, אבל למעשה נובעות מהתזוזה הפנימית שמתרחשת בנו. החוק הזה אומר דבר פשוט. העולם החיצוני אינו כוח שעומד מולך. הוא מראה. לא כדי לשפוט אותך, אלא כדי לשקף לך משהו שאתה אולי לא רואה בתוכך. כשהלב סגור, העולם מרגיש סגור.
כשהתודעה מהודקת, החיים נראים כמו תנועה של הישרדות. וכשאדם חי בהאשמה, הוא רואה האשמות בכל מקום שהוא הולך אליו. לעומת זאת, כשהלב מתחיל להתרכך, אפילו בקטנה, קורים דברים מוזרים. שיחה נפתחת בלי הסבר. הזדמנות מופיעה משום מקום. האוויר משתנה. זה לא נס. זו התאמה. ההרמליון אומר, העולם מגיב למי שאתה, לא למה שאתה מבקש. זו אחת האמיתות הקשות ביותר לשמוע, אבל גם אחת המשחררות ביותר. כי ברגע שאתה מבין שהמציאות לא פועלת נגדך, אלא דרכך, אתה מפסיק לנסות להכריח אותה לזוז, ומתחיל להבין איך לנוע איתה. החוק הזה מזכיר לנו שהפחדים שאנחנו נושאים, האמונות הישנות, הטראומות שלא נרפאו, לא נשארות בפנים. הן מוצאות את עצמן בחיים, בקשרים שמתפרקים, בהחלטות שאנחנו דוחים, בסיכויים שאנחנו לא רואים. אבל יש גם צד נוסף, והוא הצד שיכול לשנות חיים שלמים. כשאדם משנה משהו קטן בתוכו, אפילו זווית חשיבה אחת, העולם החיצוני חייב להשתנות בהתאם. זה כמו שני מראות שמוצבות זו מול זו. אי אפשר להזיז אחת, ולהשאיר את השנייה באותו מקום. בחוק ההתאמה אין קסם. יש כנות. יש ראייה. יש הבנה אשמה שאנחנו מחפשים לפתור בחוץ. מחכה שנראה אותו בפנים. בחלק הבא נצלול לחוק השלישי. חוק הרטט. החוק שמסביר למה שום דבר לא באמת עומד במקום. ואיך כל תדר שאנחנו נמצאים בו מזיז את החיים בכיוון מסוים, גם בלי שנשים לב. אם יש חוק אחד שאנשים מרגישים בלי להבין, זה חוק הרטט. ההרמליון אומר, שום דבר לא נח, הכל נע, הכל רוטט. זה נשמע כמו משפט פילוסופי, אבל כשמסתכלים לעומק, מבינים שזה תיאור מדויק של המציאות. כל דבר בעולם, גוף, מחשבה, רגש, מצב, מערכת יחסים, מחזיק תנועה פנימית. אנחנו לא תמיד רואים אותה, אבל אנחנו בהחלט מרגישים אותה. אנחנו מרגישים כשמישהו נכנס לחדר, והאוויר פתאום משתנה. אנחנו מרגישים כששיחה תקועה, כאילו המילים לא מצליחות להתקרב אחת לשנייה. אנחנו מרגישים כשמשהו זורם, כאילו הכל מסתדר בלי מאמץ. הדברים האלה אינם מקריים. הם ביטוי של רטט, תדר. תדר הוא לא משהו מיסטי שצריך להאמין בו. זה מצב פנימי. זה ההסבר הפשוט למה אנשים שונים מגיבים אחרת לאותם מצבים. לא כי המציאות שונה, אלא כי הרטט שלהם פוגש אותה בצורה אחרת. כשאדם חי בתדר של מתח, העולם מגיב במתח. כשאדם חי בתדר של אני צריך להספיק הכל, החיים באמת מרגישים דחופים, כבדים, לחוצים. וכשאדם נמצא בתדר של שקט פנימי, דברים נפתחים סביבו בלי שהוא ידחוף. אין כאן קסם, יש התאמה טבעית של תנועות. תדר דומה מושך תדר דומה, ותדר סגור מושך חוויות סגורות. החוק הזה מסביר למה מאמץ לפעמים סוגר דברים במקום לפתוח.
כשאדם פועל מתוך לחץ, הוא משדר לעולם תדר של מחסור, והעולם, כמו עק וחוזר, מגיב באותה תנועה, וכאן מגיע הרגע שבו חוק הרטט הופך להיות כלי. כשאתה שם לב לתדר שלך, אתה לא צריך לשנות את המציאות. אתה משנה את האופן שבו אתה נכנס אליה, והמציאות מסתדרת בהתאם. זו לא פעולה כוחנית. זו לא מניפולציה. זו הבנה. הרטט הפנימי שלך תמיד קודם לחוויה החיצונית. זו גם הסיבה שאנשים שעוברים שינוי קטן בתודעה, פתאום רואים דברים חדשים. הזדמנויות שהם פספסו שנים. קשרים שנראים אחרת. פעולות שהופכות להיות קלות. ודברים שהרגישו תקועים. מתחילים לנוע. ההרמליון אומר, שנה את הרטט, תשתנה החוויה. העולם לא זז מעצמו. הוא זז בתגובה. בחלק הבא ניכנס לאחד החוקים היפים ביותר. חוק הקוטביות. החוק שמראה איך שתי קצוות מנוגדות. הם בעצם אותה תנועה, בדרגות שונות. חוק הקוטביות הוא אחד החוקים שאנשים מכירים במילים, אבל כמעט לא מבינים בחוויה. ההרמליון אומר, הכל דו-קוטבי, לכל דבר שני כתבים, הניגודים הם בעצם אותו הדבר. כששומעים את המשפט הזה בפעם הראשונה, זה נשמע כמעט פילוסופי מדי, אבל כשנותנים לא לגעת בלב, מבינים שהוא מתאר אמת פשוטה. מה שנראה לנו שני הפכים, הוא למעשה אותה תנועה, בדרגות שונות. חום וקור הם לא שני דברים שונים. הם מצבי תנועה שונים של אותו יסוד. אור וחושך אינם שתי ישויות נפרדות. החושך הוא מצב שבו האור אינו נוכח. אהבה ושנאה. שתיהן תנועות עוצמתיות של קשר רגשי. גם שמחה ועצב. גם תקווה וייאוש. גם כוח וחולשה. כל זוג כזה אינו שני עולמות, אלא שני קצוות של אותו קו. מה שמפתיע הוא לא ההסבר, אלא מה שקורה כשמבינים אותו בתוכנו. כי האדם נוטה לראות את עצמו כולו בקצה אחד. או שהוא מאמין בעצמו, או שלא. או שהוא מצליח, או שנכשל. או שהוא רגוע, או שהוא מפורק. או שהוא אוהב, או שפוחד. אין באמצע. אין אזורי מעבר. אין גוונים. וכשאדם חש אני בקצה הלא נכון, הוא מרגיש כאילו הוא צריך לקפוץ מהחושך לאור. מהפחד לאומץ. מהכעס לשלווה. בבת אחת. אבל חוק הקוטביות מלמד משהו הפוך לגמרי. השינוי לא מתרחש בקפיצה. הוא מתרחש בהסתה עדינה. דרגה אחת ימינה. דרגה אחת שמאלה. כמו סולם מוסיקלי. אתה לא צריך לדלג מאותו הצליל הראשון אל האחרון. אתה רק עובר לתו הבא. והעולם כולו נשמע אחרת. ברגע שאדם מבין זאת, הוא מפסיק להילחם בעצמו. הוא לא מנסה להיעלם את הפחד, או להשתיק את השנאה, או להעלים את הכאב. הוא רק מזיז את התודעה שלו מעלה, אפילו בקצת, והרטט משתנה. כאשר אדם כועס, למשל, הוא לא חייב להפוך לאדם מלא חמלה בשנייה. הוא רק צריך לעבור דרגה אחת. מכעס להתבוננות. משם, דרגה אחת נוספת.
מכאב להכרה. ואז דרגה שלישית, מהכרה לרקות. ולבסוף, חמלה. זה לא קסם. זה רצף טבעי. זו הבנה שהנפש אינה נוסעת בדרכים קצרות, אלא במעברים עדינים. וכך, גם במקומות הכי קשים בחיים. יש תנועה. התנועה קיימת גם אם אינך מרגיש אותה. גם אם אתה חושב שאתה תקוע באותו מצב כבר שנים. כי אפילו תקיעה, יש לה דרגות, ויש לה פתח. אחד הדברים היפים בחוק הקוטביות, הוא שהוא הופך את החיים לפחות מאיימים. ברגע שאתה יודע שאתה לא צריך לקפוץ קיצוניות, אלא רק לזוז בדרגה אחת. העולם נפתח. אתה נושם אחרת. אתה מתבונן אחרת. אתה מגלה שלפעמים שינוי קטן, כמעט בלתי נראה, הוא כל מה שצריך כדי ליצור מציאות שונה לגמרי. ההרמליון רומז שחוק הקוטביות הוא גם אחד הסודות של שינוי אנרגטי. כשאדם מבין שהפוטנציאל של הצד השני תמיד קיים בתוכו, הוא מבין שהוא אף פעם לא תקוע בצד אחד. הוא פשוט נמצא על קו. ועוד רגע אחד של תנועה יכול לקרב אותו לעולם אחר. בחלק הבא נעמיק עוד יותר אל אחד החוקים העוצמתיים ביותר, חוק הקצב, החוק שמסביר למה הכל נע בגלים, ולמה שום דבר אינו קורה לפני הזמן שלו. חוק הקצב הוא אחד החוקים שהכי קל לראות בחיים, אבל הכי קשה לקבל. ההרמליון אומר, לך על דבר תנועות של זרימה ושפל, הכל נע בגלים. כשאנחנו מבינים את המשפט הזה רק בשכל, הוא נשמע ברור. כן, החיים עולים ויורדים. יש תקופות טובות ופחות טובות. יש התחלה וסוף. אבל כשאנחנו עומדים בתוך התקופה של השפל, שום ידע לא מנחם אותנו. אנחנו מרגישים כאילו הגל לא יחזור. כאילו התקופה הזו תישאר לנצח. וזה המקום שבו חוק הקצב מתגלה לא רק כחכמה, אלא גם כנחמה עמוקה. החוק אומר שאין דבר בעולם שנשאר סטטי. גם כשהכל נראה דומם, יש תנועה שלא נראית לעין. גם כשאתה מרגיש שהכל עומד במקום, יש גל שמתחיל לנוע לאט מתחת לפני השטח. הוא לא נעלם, לא נתקע, לא מתפרק. הוא פשוט מחפש את הרגע הנכון לעלות. כמו נשימה. אין שאיפה בלי נשיפה. אין נשיפה בלי שאיפה. שקט ונשימה אינם הפסקה. הם חלק מהתנועה. כשמישהו נמצא בתקופה של עלייה, הכל זורם. הוא מקבל טלפונים. הזדמנויות מופיעות. האנרגיה שלו פתוחה. העולם מחייכים אליו בחזרה. וכשהוא נכנס לתקופה של ירידה, גם אם היא טבעית לחלוטין, הוא מרגיש כאילו עשה משהו לא נכון. כאילו הרס את הגל. כאילו העולם נעלם. אבל חוק הקצב מלמד אחרת. התנועה יורדת כדי שתוכל לעלות מחדש. השקט מגיע כדי שההד יהיה עמוק יותר. ההתרוקנות מופיעה כדי שהמילוי הבא יהיה מדויק יותר. אם אדם היה נשאר תמיד בעלייה, הוא היה נשחק. אם אדם היה נשאר תמיד בשיא, הוא היה מאבד את היכולת להרגיש. העלייה תובעת את הירידה.
והירידה מכינה את העלייה. ומה שמדהים הוא זה, כשאדם מפסיק להתנגד לירידה, הוא מגלה שהיא קצרה בהרבה ממה שחשב. כי חלק גדול מהכאב אינו נובע מהגל עצמו, אלא מהמאבק בגל. כשאנחנו נלחמים בגל שיורד, אנחנו שוקעים יותר. כשאנחנו מרפים, אנחנו צפים עד שהגל הבא מגיע. ההרמליון מלמד שחוק הקצב אינו עונש. הוא נשימה של המציאות. הוא הדרך שבה האנרגיה שומרת על עצמה. הוא הזיכרון של הטבע, ששום דבר אינו קורה מוקדם מדי, ושום דבר אינו קורה מאוחר מדי. בחוכמה העתיקה אמרו, גל שלא מגיע בזמן, לא שלך, וגל שאמור להגיע, ימצא אותך, גם אם תנסה להסתתר. כשאדם מקבל את זה, משהו בתוכו נרגע. הוא מפסיק להילחם בזמנים. הוא מפסיק לומר הייתי צריך להיות במקום אחר. הוא מפסיק להרגיש שהחיים ממהרים לפניו. ואז הוא מגלה דבר בלתי צפוי. כשהוא לא נלחם בגל, אפשר לרכוב עליו. הוא הופך להיות לאויב של התנועה, אלא חלק ממנה. בחלק הבא ניכנס לחוק השישי, חוק הסיבה והתוצאה. אחד החוקים החדים ביותר, שמלמד שאף רגע בחיים אינו מקרי, ושקל פעולה, גם פנימית וגם חיצונית, יוצרת עד חוזר בחיים של האדם. חוק הסיבה והתוצאה הוא אולי אחד החוקים ההרמטיים הישירים ביותר, אבל גם אחד כאלה שאנשים נוטים לפרש בצורה לא נכונה. ההרמליון אומר, לכל סיבה יש תוצאה, לכל תוצאה יש סיבה. כששומעים את זה בפעם הראשונה, רבים חושבים מיד על גמול. על מגיע לי או לא מגיע לי. על עונש או על פרס. אבל החוק הזה לא מדבר על מוסר, ולא על שכר ועונש. הוא מדבר על סדר. הוא מדבר על כך שהמציאות אינה אוסף של אירועים מקריים, אלא המערכת של זרימה, שבה כל תנועה, גדולה או קטנה, יוצרת הד שנע קדימה. כשאדם פועל מתוך פחד, למשל, העולם מגיב בהתכווצות. כשהוא פועל מתוך בהירות, העולם נפתח. כשאדם שומר בתוכו רגש שלא יתמודד איתו, הרגש הזה מחפש דרכים להתגלות. בחיים, בקשרים, במצבים שחוזרים שוב ושוב. לא כעונש, כדי להראות משהו שלא נרפא. חוק הסיבה והתוצאה מזכיר לנו שהעולם אינו פועל עלינו, ואינו מעצב אותנו בצורה שרירותית. הוא מגיב. הוא כמו אגם שקט. כל אבן שנזרקת אליו יוצרת מגלים. לא משנה אם האבן גדולה או קטנה. המגלים תמיד יופיעו. המעגלים האלה הם חוויות. הם מפגשים. הם החלטות. הם פחדים שהתעוררו. או הזדמנויות שנפתחו בזמן הנכון. אבל מה שמדהים בחוק הזה, הוא שהוא גם מעניק כוח עצום. אם אתה משנה את הסיבה, התוצאות חייבות להשתנות. כשאדם משנה אמונה ישנה, אפילו אחת קטנה, הוא בעצם משנה מסלול שלם של תוצאות עתידיות. כשאדם לומד לשחרר דפוס שחוזר עליו שנים, הוא לא רק מתקן את ההווה, הוא משנה את ההמשך. וזה המקום שבו החוק הופך לכלי. לא כלי לשפיטה,
אלא כלי להבנה. כי לפי החוק הזה, כל דבר שקורה בחיים לא פשוט קורה. הוא נובע מתנועה קודמת, וגם יש לו המשך. אם אתה משנה את התנועה, אתה משנה את ההמשך. ההרמליון אומר גם משפט נוסף, אחד מהרגעים החזקים ביותר בחכמה הזו. החכם אינו מובל על ידי המקריות. הוא הופך להיות הסיבה. לא סיבה של שליטה, לא סיבה של כוח, אלא הסיבה של מודעות. הוא רואה את התנועות הפנימיות שלו, מבין את מקומן, וממקום נקי יותר, פועל אחרת. וכשהוא פועל אחרת, החיים מגיבים אחרת. זה כמו אדם שמבין סוף סוף מדוע הוא תמיד בוחר באותם קשרים, או חוזר לאותם מצבים. ברגע שמתגלית הסיבה, אין צורך להמשיך את התוצאה. ולפעמים, כשהסיבה משתנה אפילו ברמה הקטנה ביותר, העולם מגיב בצורה פתאומית, כמו דלת שנפתחת מבפנים. בחלק הבא, החלק האחרון, ניכנס לאחד החוקים האלגנטיים ביותר, חוק המגדר, החוק שמסביר שכל יצירה, בין אם בעולם החומר או בעולם התודעה, נולדת מחיבור בין שני כוחות, הכוח המחולל והכוח המקבל. חוק המגדר הוא אחד החוקים העדינים ביותר בהרמליון, ואחד החוקים שאנשים נוטים לפרש בצורה הכי שטחית. אבל החוק הזה אינו מדבר על גבר ואישה במובן הביולוגי. הוא לא מדבר על משיכה, לא על מיניות, ולא על זוגיות. הוא מדבר על משהו רחב בהרבה, על המבנה של כל יצירה ביקום, על שני הכוחות שחייבים להיות נוכחים, בכל מחשבה, בכל רעיון, בכל התחלה, ובכל סיום. ההרמליון אומר, לכל דבר יש עיקרון זכרי ועיקרון נקבי. במילים פשוטות, בכל תנועה יש כוח שמניע, וכוח שמקבל. כוח שאומר, הנה אני יוצא לדרך, וכוח שאומר, אני פותח מקום. הכוח הזכרי הוא כוח הכוונה, ההחלטה, הדחף לצאת לפעולה, הקן הפנימי שמניע משהו בעולם. הכוח הנקבי הוא כוח ההקלה, ההקשבה, הריכוך, הפתיחה שמאפשרת לתנועה לקרות. כשהכוח הזכרי פועל בלי הכוח הנקבי, האדם עושה, דוחף, מתאמץ, אבל שום דבר לא נקלט. זה כמו לכתוב על מים. הפעולה קיימת, אבל אין קרקע שתקבל אותה. וכשהכוח הנקבי פועל בלי הכוח הזכרי, יש המון רעיונות, המון חלומות, המון אפשרויות שנפתחות, אבל שום דבר לא מתממש. זה כמו אדמה עשירה שלא נזרע בזרע. חוק המגדר מלמד שהיצירה, כל יצירה, מתרחשת רק כששני הכוחות נמצאים בהרמוניה. לא שווים, לא דומים, אבל רוקדים. והיופי בחוק הזה הוא שהוא מתאר לא רק את העולם החיצוני, אלא גם את התודעה של האדם. כי בכל אחד מאיתנו יש שני הכוחות האלה. הכוח שמושך קדימה, והכוח שמקשיב. הכוח שחולם, והכוח שמגשים. הכוח שמביא רעיון, והכוח שמאפשר לא לנחות. כשאדם נמצא רק בצד אחד,
בין הם בדחיפה תמידית, או בהמתנה אינסופית. הוא מרגיש תקוע. יש רצון, אבל אין נחיתה, או שיש פתיחות, אבל אין תנועה. אבל ברגע ששני הכוחות מתחילים לעבוד יחד, משהו הופך להיות אפשרי. רעיון שאדם סחב שנים, פתאום הופך למציאות. שינוי שאיים עליו, פתאום מרגיש טבעי. פעולה שדרשה אומץ, פתאום נעשית בקלות. זה לא כי המציאות השתנתה, זה כי שני הכוחות בתוכו התחילו לרקוד במקום להתנגש. חוק המגדר מזכיר לנו שאין יצירה בלי פעולה, ואין פעולה בלי מרחב, שאין התחלה בלי הקשבה, ואין מימוש בלי נוכחות. החיים עצמם יוצרים תמיד, בשני קולות, שני כיוונים, שני חלקים של אותו לב. וכשאדם לומד לזהות את שני הקולות האלה בתוכו, הוא מגלה שהוא לא צריך לבחור צד. הוא רק צריך לתת לשניהם לעבוד יחד. יש משהו מרגיע בידיעה שחוקים עתיקים אינם נכתבו כדי לשלוט בנו, לא כדי להגדיר לנו מה נכון ומה לא, ולא כדי ליצור עוד דרך שצריך ללכת בה. ההרמליון לא מבקש אמונה, לא מבקש משמעת, ולא דורש לדעת לקבל כל מילה כעובדה. הוא רק מציע נקודת מבט, עדשה עתיקה שאנשים השתמשו בה כדי להבין את החיים. לא דרך פחד, אלא דרך בהירות. 7 החוקים אינם דוגמה, אינם מערכת אמונה, ואינם ציווי. הם כלים לחיים, כלים של תודעה, שמירים חלקים שאנחנו עוברים עליהם במהירות, ושופכים אור על מקומות בתוכנו שלא קיבלו כל שנים. הרבה אנשים מגלים שהחוקים האלה לא שינו להם את המציאות, אלא משהו הרבה עמוק יותר. הם שינו את האופן שבו הם עומדים בתוך המציאות. הם עזרו לראות דפוסים ישנים, להכיר פחדים שלא נאמרו בקול, ולהבין שאדם לא נשלט על ידי החיים, אלא פוגש אותם דרך מצבים פנימיים שמתקיימים בו. ואם משהו בחומר הזה נגע בך, אפילו לרגע קטן, אם הייתה מילה שהידדה, או משפט שפתח פתח למחשבה, אני מזמין אותך לשתף. כתוב בתגובות אם תרצה שנעמיק בכל אחד מהחוקים האלה בנפרד. אפשר לצלול לעומק של כל חוק. איך הוא פועל בתודעה, איך הוא משפיע על מערכות יחסים, על פחדים, על שפע, על בחירות, ועל הדרכים שבהן אנחנו מגיבים לעולם. אם תכתבו שזה נוגע לכם, נוכל להקדיש לכל חוק פרק שלם, ולחקור יחד איך חוכמה עתיקה מתחברת אל החיים המודרניים, בלי אמונה עיוורת, בלי דוגמות, רק מתוך רצון להבין, ולזכור תמיד, ההרמליון איננו תורה, הוא מפה, והמפה אינה מחליפה את האדם, היא רק מאירה את הדרך כשהוא הולך בה.